רשימה, אתה בלאו הכי ארוכה של אנשים. כל כך משתדלת, זה יוצא לה... אתה הרי לא קונה. די. מה זה מצחיק אותך? מה זה? זה רשימה בדלת? עומדים בדלת אנשים? תשמע, יש רשימה של מלא אנשים שרוצים לפתוח קורס, שאנחנו צריכים לפתוח קורס. רשימה של מה? רשימה של אנשים. מה, תוספת אנשים? לא, מה? של אנשים בהמתנה.